שמי מזל, אני אימא ל5 ילדים. הייתי מובטלת המון שנים, ובזכות עמותת חסדי לב, היום הבאתי פרנסה הביתה. העמותה המליצה לי איך לשלב את תפקידי כאימא וללא השכלה, ולהביא פרנסה לבית. בהתחלה הייתי בקורס, הייתי עם עוד 13 נשים שהשתתפו, היה ממש מעולה ולמדתי בו המון דברים. לקראת הסוף הייתי צריכה להגיד מה הרעיון שלי ואיך אני הולכת עכשיו להתחיל להביא את הפרנסה, ונכנסתי למצב שלא ידעתי מה להציע. ניגשתי למנכ"ל העמותה ואמרתי שאני רוצה לעזוב. לא היה לי רעיון. מנהל העמותה התעקש איתי ואמר שאם אני עברתי את הקורס אין מצב שאין משהו טוב בזה. והוא לקח אותי לשיחה, ועם השאלות שלו הוא שאל אותי אם יש משהו טוב שאת יודעת לעשות. תספרי קצת על עצמך. וכשסיפרתי אמרתי לו שכל יום שישי באים אליי הרבה אנשים מהמשפחה לאכול קוסקוס. ואז הוא אמר, אוקיי, הנה, את רואה שיש משהו טוב שאפשר לעשות? מעכשיו את מתחילה למכור קוסקוס ולהביא פרנסה הביתה. קיבלתי את ההצעה של מנכ"ל העמותה. חזרתי הביתה מאוד שמחה. ישבתי עם בעלי והילדים והחלטתי שאני מתחילה לעשות קוסקוס ולמכור לאנשים. בהתחלה מכרתי לשכנים, אחר כך למשפחה, וכשראיתי שזה הולך, אז ישבתי עם הילדים והכנו פתקים, תלינו בלוחות מודעות. היום אני כבר מוציאה משלוחים, והעסק רק גודל, ואני מרוויחה יותר מ3,000 שקלים. מזל שתהיה בריאה, עושה את הקוסקוס מידיים של זהב. היום אני אישה שמחה ומאושרת, אפילו מביאה משכורת, ובזכות עמותת חסדי לב שהתעקשו שיש לי את זה ואני מסוגלת, אני דוגמה לכל החברות שלי.